זלזלים, כמו עדי אשכנזי למשל, מה זה השטויות האלה? שמש? אנחנו צריכים אותה עדי. משהו שקריטי. אני הייתי על סוס רגע, רגע סטפס? הלכתי ברחוב, ראיתי את גלעד שליט, אז אמרתי לו, יואו, אתה לא מבין, איך אנחנו מאושרים שחזרת, גלעד? אז עושה לי, יש לי זין יותר גדול משלך. אז אמרתי אני שמתי את הטאג הזה בפייסבוק. הטאג הזה בקורת שלך. ושהפייסבוק נהיה אטום, אני שיניתי אותו לאטום. איזו תקופה שהיה. מישהו פה מכיר את הסרט הצלצול? כן. אז קודם כל יש לי חיקוי של הילדה. שם את הטלוויזיה שלי מעל הבית ואז את הכל זמן בילים אז אם תראו טלוויזיה אני לא מבין, אני... איזה בדיחת מכירים את זה לצערי כי אני לא הומו נכון תמיד, בסרטים ודברים כאלה, תמיד כשאנשים היו בשריפה, אז עשינו להם שמיכה בסוף, על הקורבנות. עכשיו, אני לא מבין למה הם היו בשריפה, חם היה להם. למה עוד שמיכה? אני רוצה לראות על הקורבנות, על הכיפה. אני ראיתי אקסטרים מייקובר הישראלי, אתם ראיתם? אז אוי, כולם סוגים את זה. ראיתי את החרא הזה. אז אני לא הבנתי, ראיתי שם שהיה משפחה בלי גג. למה מכונית בלי גג? זה כאילו יוקרה. בית בלי גג. איך פעם לפני שאני מסתכל על זה? אה, אוקיי. אני לא, אבל כן רציתי להגיד שיש לי בעיה. אני מודה, אוקיי.
יש לי בעיה. אני מסתכל, אני מעונן על תמונות של ילדים קטנים. עכשיו זה בסדר, זה תמונות שלי עם הילדות. כל בסדר. עכשיו, כאילו אתם יודעים, פחות נורא. בוא נדע בזה. עכשיו, החלום שלי זה שאם כן ימציאו מכונת זמן, אני אלך לעבר להנוס את עצמי, להיחווה את הטראומה, בזמן שאני אנוס את עצמי. אני אקבל את כל הזה, כי טראומה מחשלות. אני חושב. רגע אחד, יש לי עוד משהו אחד בטוח, ואז אני אקרא לבן אדם הבא, אני מבטיח. רגע, עוד דבר אחד. אוקיי, רגע, יש לי כמה וואן ליינרים. למי אני צריך למצוא פה כדי לקבל זין? לי. כן, לפעמים בנות מוצצות לי, אם כבר מדברים על זין, והן מסתכלות עליי, אתם כאילו... אז זה תמיד תחרות מבטים שאני יודע שאני אפסיד את הזין בפה זה יותר מוצא. אני לא מבין נהגות כי הן ברכב. רגע, רגע. סירי, what's my name? עזבת אותי שוב, סירי. טוב, תודה רבה.